הגיל רצה, תיתן לו. לא. וואי, איזה קשר. צריך עזרה עם הקשר הזה. אחי, אתה צריך עזרה בקשרים, אני יותר בקשרים. מה, אתה מבין בקשרים? כן, אני הכי חבותי שיש, אני תמיד מתקשר קשרים חדשים. אז אתה יכול לפרום לי את הקשר הזה? לא. חשבתי שאתה רוצה להיות בקשר עם חבר חדש. בקשרים כאלה אני ממש לא מבין. מי יעזור לי עם הנעל הזאת עכשיו? עוד פעם אין לי מרשתת טובה. מה קרה? אין לי מרשתת טובה. אני לא מבין אותך, באיזה שפה אתה מדבר? בעברית. מה? אין לי רשת. אז אתה אומר אין לי אינטרנט. מה אתה אומר לי עכשיו מרשתת? כן, אינטרנט זה באנגלית, מרשתת זה בעברית. ברור שאנחנו ישראלים, אנחנו צריכים לדבר עברית עם מלא סלנג. קול. חבל על הזמן. סחי. ברור שאנחנו ישראלים. אצלנו הכל סבבה. מה קורה? סבבה. איך איתך? סבבה. כבר ערב? סבבה. אחי, מה עשה? אחי, מה קורה? אחי, מה נשמע? אחי, אוהב אותך. ושלום, עשה שלום בינינו, מי ייתן ונחיה כמו אחים, ולא ניסח אלך פנינו, ולא תראה עוד אותנו נלחמים. אחי, רוצה לבוא איתי לחנות הקטנה? מה? על איזה חנות אתה מדבר? על החנות שאני כל הזמן מספר לך עליה. טוב, נו. זה קיוסק, לא חנות קטנה. בעברית זה חנות קטנה, באנגלית זה קיוסק. תגיד, אחד מזוויות ביתך נמצא בית הכיסא. מה? על מה אתה מדבר? בית הכיסא. מתכוון לנטילת ידיים. בוא,